Seven order of the day. Vivant Mashiach. בפרט מחדוס קום צזמן מדי נשק אמיתי בהווי הווי לכינו נסקי ולנוח קום תסייך את הרופי נדגו הבשם הווי לכינו נדגיל ובפרבונד נכת מתנוח הספיל מדי מבצע תפיל מדי שכו שר כל המבצוע מדי קשס ושדורדו אין צורו ובכלול זר עצה מיניף ומסירס נפש בפייל בגופם, להוגן על ישראל ארץ הקדש ועל העם הגי קודש הדור בי, ומגן זן בפייל עד כדי מסיר הסנפש, דוסי דגרסטר סחוס וסי קון זין, סיניתו החר פונדמיני פומסיר הסנפש בפייל. ודוס עלי נגנוג הברנגן ניסים גלויים, כאלה לכת עד אדם נס, עדי צווי זול פרגסן, wegen der Messias von der alle Iberike und Obton und Messiaim sein und Maschnim sein, die Schlichus Gdesha, weil wo sie haben, auf Durchfinden und Messiaim sein und das, was man tun gehört.